נבלה זה כבש, רק הוא מת, במקום שאתה תשחט אותו, אבל לך מה, ותעשה לך את העבודה. זה לא פשוט, זה מגיע. מה? ברגע שאתה יודע שזה נבלה, אתה כבר מקבל טנקים. אתה לא מושבניק מספיק. לא, לא, ברגע שזה משהו נבלה, אתה כבר מקבל טנקים. טוב, בכל אופן... אם אתה יודע שזה משהו שאכיל, ואתה... הדין דין אמת, והכל מתוקן לסעודה. זה הדין. לא הסעודה שלנו, חס ושלום. זה הדין. לכן רב נחמן ביום טוב העמיד את בית הלל שמחמירים בדמיון הצדק, אבל בשבת העמיד להקל, כי הוא הלך מהעקבותיו של רבי. רק נראה שורה אחת בעמוד בית, ארבע שורות מלמעלה. ציון, יש לך? כן. מיכדי. מיכדי זה מערה. כן. מיכדי מה מיני סתמיה? מן סתמי למתניתים? מה סתמי למתניתים? רבי מאי? רבי. מי סתם את המשניות? מי חיבר שישה סדרי משנה? רבי. רבי, רבי יהודה הנשיא. ביי שינה בשבת. ביי שבת סתם לן. כרבי שמעון. ביי שינה ביום טוב. זה סתם לן, כרבי יהודה. כרבי יהודה. עד כאן השאלה. טוב, אז אחרי הודיע אלוקים אותנו את כל זאת. אמרנו שביום טוב רבי יחמיר בדין המוקצה. מזה שרואים שאם אדם רוצה לעשות מנגל ואין לו פחמים, אסור לו לקחת מקורה שעומדת לבניין. זה מוקצה. מחמירים בדין המוקצה. בשבת, רבי אומר לנו במסכת שבת, יש נבלה שנתנבלה בשבת, אין מוקצה, תחתוך אותה, אתה נותן לפני הכלבים. רגע, למה בשבת אתה הקלת וביום טוב החמרת? למה ככה? מה ההבדל בין שבת ליום טוב? מתרץ את הגמרא, אמרי... אמרי שבת חמירה ולא... לא, אתה. ולא אתה לזלזולי. לזלזולי מה? בסתם. סתם לן כרבי שמעון. סתם לן כרבי שמעון. זה מקל. יום טוב. יום טוב, ניקי. זה מקל ואיתי לזלזולי. אתה לזלזולי ב... בסתם לן כרבי יהודה. זה מחמי... יפה מאוד. הגמרא מתרצת ככה. רבי יודע. מה יש שונה בעצם רבי? שבת. ביום טוב גם כן מדובר פה שנשבר בו ביום. דבר שהיה מוקצה מערב חג. זה מוקצה, זה הגוף השאלה, יפה מאוד. לא, אבל גם בשבת אותו סיטואציה, הוא לא מתיר לך משהו שנולד בשבת עצמו. היא מתה בשבת, היא נתנבלה. הוא לא מתיר את זה, הוא מתיר את זה? כן. אפילו הוא מתה בשבת? כן. ביום טוב יעשו? ביום טוב יעשו. למה, מה ההבדל ביניהם? אבל ביום טוב אוכל נפש מותר, משקעים בו יותר. שם זה ביום טוב. אז חיים גזרו את זה. יפה מאוד. מוקצה זה גזרה של חכמים. זה גזרה של שחכמים עשו סייג לתורה. שבת זה חמור בעיני אנשים. שבת היא חמורה בעיני אנשים. אנשים יודעים, שבת זה סקילה, זה מחללי אמות יומת. אל תתעסק. אז גם אם אנחנו התקלנו באיזה הלכה בדיני מוקצה, אל תחשוב שבשביל זה בן אדם כבר יבוא ויתיר איסורים אחרים. יודע, זה מותר. אמרו להקל בכל סיבות אחרים. לא, לא, כדי. שבת זה פחות חמור. שבת, לא. יודעים, אנשים יודעים שבת זה חמור. אז גם אם הקלנו בפרט אחד, בוא אני אגיד לך, תכף אני אגיד לכם מה. שבת חמורה בעיני אנשים. אז גם אם הקלת בהלכה בפרט אחד במוקצה, אז פרט אחד הקלנו. יום טוב, הוא בעצמותו קל בעיני אנשים. כיוון שאנשים יודעים. התורה התירה מלאכת אוכל נפש. התירה גם לעשן, איך אנשים מעשנים. מלאכת אוכל נפש. אז זה אסור רק ליפול ולעשן מותר, אז לפעמים הוא מסתדר במוח. אז כיוון שמלאכת... זה עכשיו אחרנו מהדבר. זה משהו אחר, אנחנו נגיע גם לפרט הזה, בעזרת השם. אבל כיוון שמלאכת אוכל נפש הותרה, יש כבר כאן פרט אחד שמלאכת אוכל נפש הותרה, אז יום טוב הוא קל, אוטומט הוא קל בעיני אנשים. אז אם אני אקל גם בהלכות מוקצה, אז בכלל, אתה יודע לאיפה אנשים יגיעו? אתם יודעים, אני אגיד לכם, לפני כמה שנים היה מישהו, התפללתי בהודיה, היה ראש השנה, חמישי, שישי, שבת, אז נתחיל כבר רביעי בלילה. רביעי בלילה ראיתי מישהו, מישהו שאני מכיר, לא היה מה שעלה. הוא לא נראה לי עד כדי כך... שומר. לא, כאילו, עד כדי כך... פה. איפה האנשים... חוסר ידיעה של האנשים. רביעי בלילה ראיתי אותו, רביעי בבוקר ראיתי אותו, חמישי לילה לא ראיתי אותו. נעננו כי לקח אותו אלוקים. יום אחד מספיק. שישי בבוקר, גם
שבת הגיע, ויבוא ה... איפה הוא הלך? מישהו אמר לי, הוא נסע לעצמי. נסע לעצמי. ראש השנה, יום טוב. הוא אומר לי, כן, נוף השם, מלאכת אוכל נפש הותרה. מה זה אתה יכול אצל הרשמונה של איך מחזר? מותר, אם לבשל מותר. רגע, לעשות בלגן. זה בעיה, זה בעיה. אם להדליק חשמל, אם להדליק חשמל מותר, אז גם לנסוע, יהיה מותר, מה ההבדל? אנשים לא יודעים. הידיעה של האנשים פה מאוד מתבלבלת. ואז חכמים אמרו, תראה, בשבת לא יקרה כזה דבר. אז גם אם אני אקל באיזו הלכה במוקצה בשבת, אני אגיד שמותר לחתוך נבלה לפני הכלבים, בן אדם לא יבוא להסתבך ולהתבלבל ולעשות איסורים ככה. ביום טוב, בן אדם מתבלבל. גם בלי המוקצה הזה הוא עלול להיות מבולבל. עוד תתיר לו את ההלכה הזאת של מוקצה. לכן חכמים החמילו בהלכות מוקצה ביום טוב, יותר מאשר שבת, וכך פסק מרן בשולחן ערוך, בסימן תף צדיקי, הסימן הראשון של הלכות יום טוב, יום טוב, מוקצה ביום טוב, חמור יותר מאשר מוקצה בשבת. יש שאלה מעניינת. רגע, אחת הרם שישי בלילה, או שישי בלילה? לא, בדיוק. זה בצהריים. רגע, יש לי שאלה, למה לעשן מותר לנסוע עם האוטו אסור? אני רוצה להבין למה. אני אסביר לך. לא, זה לא כזה להבין. לעשן, לעשן, אני לא מדליק אש הצתה חדשה. מה אתה מתעסק עם אש? זה לא משנה. אז זה אש דולקת. זה אש דולקת. ואני מגביר אותה, ואנחנו מגביר אותה. יפה מאוד. אז אני יש את אותו מונה, אני אשא איתו, אני אדליק רדיו, אני אשמע שירים, הכל... אבל יש לנו כלל שהבערה הותרה לצורך אוכל נפש. סיגר זה אוכל נפש? יש לנו סיגר, יש לנו סיגר. בשביל אנשים, זה אוכל נפש, מה? אם זה אוכל נפש... תשמע, תשמע. אז למה בתשאלה מעשנים אותו? תשמע. כשאנחנו אומרים אוכל נפש, אתה שואל שאלות טובות. כן, אבל לא חכה, תשמע. אוכל נפש, הגמרא לכיוון, בדף כפל עמוד ב', הגמרא מסבירה, אוכל נפש, אך אשר יאכל לכל נפש, לא רק במובן של אוכל ממש, אלא גם הנאה. אוכל נפש, הכוונה היא הנאה השווה לכל נפש. הנאה ששווה אצל כל בני אדם. זאת אומרת, הנאה שהיא שווה אצל רוב בני אדם, שרוב בני אדם זה נקרא אצלהם הנאה, אז זה דבר שהתורה התירה לעשות אותו ביום טוב. עכשיו, ההנאה הזאת, זה הנאה שהיא קשורה לגוף של האדם נהנה ממנה. וזה התירו. אבל לנסוע זה הצתה חדשה. מי התיר לך הצתה חדשה? גם להדליק הדלקה חדשה אסור לי. אני מעביר אש מאש. זה לא הדלקה חדשה. יש את אותו מונה, לפני אחד. אבל זה, אתה שורף דלק. כל התנאה, כל התנאה, כל התנאה, כל דרקס, גם כל שחקה שאתה לוקח את הסורת התנאה. זה אש דולקת. אבל זה כבר קיים. זה אש דולקת, האש כבר קיימת. צריך היברידי. זה אש קיימת. טוב, זה הסברה. ואם זה בטריה, אני טען כמו הקנועיות וכל אלה. דיברו על זה, זה... אבל שוב פעם, מה זה הקנועיות? ואיך תדליק? איך? יש מנגנון של צומת. איך השמל? יש כאלה שמותר. צריך לעשות שלד. כן. זמן חשמל, חשמל. זה כאילו... צריך לעשות, אבל תדעו, אני כשהייתי בהודעה, יש אנשים שנכשלים. הייתי רואה אנשים, באים לבית הכנסת עם הקלנועית. מצד הדין, לא ברגש, עדיף שישב בבית ושיתפלל לבד, ועדיף שלא יתפלל מאשר שיבוא ויעשה איסורים. איפה נגיע? לא רק שבקש ממישהו שיקח אותו על כיסא גלגלים. אבל אסור לנסוע, אין מה לעשות. אנחנו, זה לא בידיים שלנו, אנחנו נעשה עם מה שאנחנו רוצים. יש הלכה. לא, בסדר, כי אתה רואה את הסיגר, זה מבלבל אותך. אתה רואה פתאום כזו קדושה של חג, ופתאום בום, אנשים מוצאים לך שנייה בהפסקה של ספר תורה עם סיגריה. ומנגה, זה לא מבלבל אותך? גם, בזה לא עושים מנגה לך כמעט. טוב, שאלה.